רומי, רומי, את אוכלת? את אוכלת? איפה תרנגול? איפה תרנגול? איפה? איפה תרנגול? הנה שם. נוי סופלת. קוקוריקו. נכון? איזה חמוד. יצא חמוד עכשיו. רומי, איך? איך עושה הנמר? איך עושה הנמר? איך עושה הנמר? נכון. ואיך עושה החמור? ואיך עושה עוד מישהו? איך עושה כלב? ואיך עושה החתול? מיהו. לא, הוא עושה מיהו. ואיך עושה הפיל? איך עושה הפיל? זה יצא חמור. נכון. איך עושה הדג?